אז בוקר טוב לכן וברוכות הבאות ליום הרביעי באתגר שלום מתוק. אנחנו נפגשות היום בשתי הזדמנויות. יש לנו שני אירועים באתגר שלנו, שזה הפרק השלישי בטרילוגיה של המשיכה הרגשית למתוק, שזה מה שאנחנו נעשה עכשיו פה בסרטון, ובערב אנחנו ניפגש להדרכה המסכמת בשידור ב7:30 בערב, שבו אני אאסוף את כל מה שכבר התנסינו ולמדנו, ואני אלמד איך ממש אפשר להשתמש עם הדבר הזה בתור כלים, כדי לעשות שינוי אמיתי בחיים ולצאת ממצב שבו המתוקים מרגישים כמו משהו שאי אפשר לשלוט עליהם, לחוויה יותר של חופש ושל ביטחון אל מול המתוקים. אז אם עדיין לא נרשמתן להדרכה, אני שולחת לכן את הקישור ממש פה בהודעה, ואתן יכולות להירשם. חשוב שתירשמו מראש. אתן מוזמנות גם להעביר את זה לחברות. אפשר להגיע להדרכה הזאת גם עם מצלמה סגורה, גם עם הבת שלכם, או עם הבן שלכם, או עם הבן זוג שלכם, עם כל מי שתרצו. אפשר גם לקבל את ההקלטה, אבל צריך להירשם מראש. אז אני מזמינה אתכן לעשות את זה עכשיו, ואנחנו יוצאות לסרטון הזה שלנו ליום הרביעי של האתגר, ואני הולכת לדבר על הגורם השלישי. אמרנו שיש 3 גורמים שמשפיעים על המשיכה הרגשית שלנו למתוקים, והם מהווים את 3 היסודות שבהם אנחנו מתמקדות כשאנחנו רוצות לעשות איזשהו סדר וחופש עם המתוקים. גורם הראשון היה הצורך הרגשי. הצורך הרגשי זה הדבר הזה שמגיע ממש מהחוויה הרגשית שלנו. דיברנו אתמול על הדחף, על מה שקורה לנו כשאומרים לנו לא, כשאנחנו מנסות להימנע, וזה יותר מגיע מחוויה תודעתית, והיום אנחנו הולכות להתמקד בדבר הכי חשוב שאנחנו עובדות עליו בדרך של לאכול בשלום, שזה החשק. החשק מגיע מהגוף. חשק זה דבר שנמצא בגוף שלנו, והוא בעצם נותן לנו את האותות שלו מתוך החוויה החושית. רובנו חיות כל כך בראש וכל כך ברגש, שהחוויה של הגוף היא מין משהו כזה שאנחנו לא ממש יודעות איך לגשת אליה בכלל. אז אנחנו קצת נלמד היום, ובהדרכה בעיקר, איך אנחנו ניגשות אל הגוף, ואיך הגוף הופך להיות פרטנר בתוך הדבר הזה של ויסות האכילת יתר שלנו. אז קצת כזה על איך חשק מופיע בגוף. כל אחת מאיתנו יודעת מה קורה לה אל מול מתוקים, או אל מול משהו טעים. הרבה פעמים החוויה היא חוויה ממש של איזו התרגשות כזאת. אני זוכרת את הפעם הראשונה שהבת שלי, כשהייתה בת 2, אכלה גלידה. היא בת הבכורה, אז ככה חשבנו שאפשר לדחות את זה עד אין סוף. הסתבר לנו שמתוקים נמצאים בכל מקום, והיא טעמה גלידה. ואני זוכרת איך העיניים שלה נפקחו, ואיך כל הגוף שלה, אצל ילדים קטנים זה ממש מופיע בכל הגוף, כל הגוף שלה הביע את ההתרגשות, את השמחה. היא כמובן רצתה מיד עוד, כי זה כזה טעים וזה כזה מפתיע. היא בכלל לא ידעה שיש דבר כזה מדהים בעולם לפני כן, וזה החוויה שלנו אל מול מתוקים. לא תמיד אנחנו נחווה את זה כמו בפעם הראשונה, כן, תמיד אנחנו נחווה את זה כבר הרבה יותר מעורבב ומורכב וטעון בעוד דברים, אמרנו גם הצורך הרגשי וגם הדחף, אבל החשק נמצא שם כדבר גולמי שמגיע מהגוף, שבעצם אחד מהיסודות של החוויה שלנו בגוף הם יסודות של עונג. העונג הוא הזכות והשמחה שלנו בלחיות בתוך הגוף הזה, והעונג מגיע הרבה פעמים מאכילה של מתוק. ואחד הדברים שמגיעים באופן מקביל לעונג, וחשוב מאוד שאנחנו נהיה במגע גם איתו, זה החוויה הזאת של הדחייה. עונג תמיד יגיע כשאני יודעת מה לא. רק כשאני יודעת מה לא, החוויה שלה כן תהיה מאוד ברורה, ויהיה לי הרבה יותר קל לזהות מה באמת כן ומה פחות כן. אז אנחנו נעמיק על זה קצת יותר בהדרכה, אבל עכשיו אני ממש אתן לנו איזה תרגיל קטן לטעימה שאתם תוכלו להתנסות בו במהלך היום שלכם. והתרגיל הזה נקרא מד החשק. ואיך הוא הולך? מה קורה לנו בעצם כשאנחנו פוגשות משהו שאנחנו אוהבות? קרואסון, שוקולד, עוגה, גלידה, יש גם דברים מלוכים, כן? זה לא תמיד רק מתוקים. מה שאנחנו ככה מושך אותנו, הדבר הראשון שעולה, כשאני פוגשת את הדבר הזה, את המאכל הזה, זאת החוויה שיש לה 2 מילים. בא לי. וכשאני חווה את הבא לי הזה, הרבה פעמים רובנו נחווה את הבא לי הזה כמו נוקאוט. מבחינתנו ברגע שבא לי, מאוד מאוד יהיה קשה לעצור את עצמי. זה כמו איזה סוסים דוהרים שאני צריכה ממש להפעיל מלא כוח כדי לעצור אותם. והבא לי הזה נחווה כמו איזה משהו שאין לי שום סיכוי
בעצם להילחם בו, כי בא לי, וזהו, החשק הזה יצא, קיבל את הדרור שלו, הוא דוהר קדימה, ועכשיו אני אפגש רק בקצה השני, אחרי שזה כבר יהיה לי בתוך הבטן. ומה שאני רוצה להזמין אותנו, זה להסתכל על הבא לי הזה, ולבדוק האם זה בא לי שהוא מוחלט. אנחנו רוצות להסתכל על הבא לי, ובמקום לחוות אותו כאו בא לי או לא בא לי, שזה כזה או כן או לא, או שחור או לבן, למתוח איזשהו חוט עדין בין שתי הנקודות האלה, של 0 לא בא לי, ל10 בא לי ממש ממש הכי בא לי בעולם, ולסמן על החוט הזה 10 שנתות. ולהתחיל להסתכל על הבא לי הזה, לא כאל איזה משהו שהוא או, אלא איפה בעצם על הרצף בא לי. כי לפעמים באמת בא לי 10. היום ראיתי את הגלידה וניל שהייתה לי במקרר, והיה בא לי 10 עליה. אבל לפעמים אני אסתכל על הגלידה הזאת, ואני אשאל את עצמי כמה בא לי, ויכול להיות שזה יהיה 7, ויכול להיות שזה יהיה 5, ויכול להיות שזה בכלל יהיה 4 או 3 או 2 או 1, ורק כשאני אתחיל לפרק את זה, אני גם אוכל לגלות שלפעמים זה ממש 0. וזה מה שאתן הולכות לעשות היום. אתן הולכות לפגוש איזשהו מאכל. תמצאו לכם משהו שאתן בדרך כלל חוות מולו איזשהו בא לי כזה ברור, ותשאלו את עצמכם, תעצרו, צריך לעשות איזושהי עצירה בתוך העבודה שלנו, תעצרו מולו. תגידו לעצמכם שבסופו של דבר אתן יכולות לאכול אותו. אין פה אג'נדה בתוך הדרך שלנו, אין איזו החלטה שאתן חייבות להימנע, בעיקר משום שאנחנו יודעות שזה לא עובד. ההימנעות מייצרת עוד דחף. אז בלי האג'נדה של ההימנעות, מה שאנחנו הולכות לעשות זה להסתכל עליו ולשאול את עצמנו, כמה בא לי? כמה בא לי על הדבר הזה מ-1 עד 10? ותנו לעצמכם ככה רגע להרהר בזה, ואז תעשו מה שאתן רוצות, ותגיעו להדרכה ב7:30 בערב, ואנחנו ניפגש ונאסוף את כל הדבר הזה, וככה ניתן לו קצת יותר כלים והתמצאות, כדי שנוכל לצאת מתוך השבוע הזה ממש עם איזושהי כוונה להמשך. אז אני מזמינה אתכן לשתף אותי גם בהודעה חוזרת. אתן מוזמנות לסמן לי על הסרטון הזה ככה משהו שאני אדע שראיתן, שצפיתן. אני מאוד אשמח לדעת איך היה לכן לשמוע את זה, איך זה בשבילכן להכיר את השפה הזאת. ואם יש לכן שאלות חשובות שאתן רוצות לשאול אותי לקראת ההדרכה, אל תהססו, תכתבו לי, תשלחו לי, אני אקרא הכל מבטיחה, ואני אתייחס לכל מה שאני אוכל בזמן ההדרכה. וזהו, אני מחכה להיפגש, אני מאוד מתרגשת. אנחנו נחכה עד הערב, אז עד אז שיהיה לכם יום של חקירה נעימה, של חשק לחיים, של שמחה ושל מתיקות עד כמה שאפשר. להתראות.